אל תחשבו רבותי שהתקופה הזו באה סתם. התקופה הזו באה לעשות הרבה סדר, למתן, להרגיע את האנשים, להכין את העולם למשיח. אבא עטרת ראשנו הרב יורם, שנים, כל בוקר מסר שיעור בתניא הקדוש פה בישיבה. שנים, עשרות שנים. ואחד הפעמים הבא אמר ככה רבותיי. הוא אמר ככה, אתה נושם, אתה לוקח אוויר, אתה מוציא אוויר. אתה לא יודע כמה מיליונים של חיידקים עוברים. אתה עושה אפצ'י, כמה מיליונים, אתה מפרק מיליונים של חיידקים. אף אחד לא פוגע בך, מסוף העולם ועד סופו. החיידקים לא פוגעים בך. אתה יושב מולם עם 1,000 אנשים. כולם מתעדשים, כולם משתעלים, כולם נושמים, כולם מפרקים. יש שם טריליונים של חיידקים. לא פגע בך כלום. באת לאירוע בריא, ברוך השם חזרת בריא. אומר אבא, אבל יבוא יום. לא מיליון חיידקים, ולא מיליארד, ולא טריליון. חיידק אחד. והשם ייתן לו רשות. כי למיליארדים חיידקים השם לא נתן רשות. וחיידק אחד והשם ייתן לו רשות. ויש לו כתובת רבותיי לחיידק הזה, מסוף כדור הארץ ועד סוף כדור הארץ. יש כתובת. לכל חיידק רבותיי יש כתובת. ואתה רואה אנשים שהחיידקים האלה באים אליהם, ואפילו הם לא מרגישים בהם, כי השם רוצה שהם לא ירגישו בהם. יש כאלה שמרגישים בהם, כי השם רוצה שהם ירגישו בהם. תראו איזה שמות זה עושה באומות העולם. רבותיי הצדיקים, מי האמין? אם היית אומר למישהו לפני חודשיים 3 בחנוכה, היית אומר למישהו בעוד חודשיים כל העולם יהיה בשביתה. רק אם יפול איזה אטום או משהו, ככה תדבר לו בהיגיון, אין דבר כזה. אפילו משרד החינוך לא יהיה בשביתה. אם היית אומר למישהו בחנוכה, יצאו לחופש הגדול בפורים, אתה מדבר שטויות, אתה מדומיין. אבל פתאום רבותיי הצדיקים, עבר שבוע מחנוכה. חנוכה נגמר באור לג' בטבת. 10 בטבת היה ההרוג הראשון בסין. י' בטבת. מה שאבא דיבר לפני 5 שנים. פה ישב פה, אמר בעוד כמה זמן יביא השם דבר על אומות העולם. ככה אמר אבא עטרת ראשנו. והוא אמר, ועד 10 בטבת יהיה בסדר. אחרי כמה זמן רבותיי הצדיקים האהובים, בחודש אלול, חודש לפני שהבעלה והתענה, היה בבית, דיבר, היה לו הרבה קורת רוח, דיבר ביראת שמיים ככה. הפנים הטהורות שלו, אתם רואים רבותיי, כמו מלאך השם צבקות. ואמר, לא עלינו הייתה גזירה, שכמעט חס ושלום לא היה בית שלו, היה בו חס ושלום איזה עניין. אומר אבא והסכים לקחת על עצמו. ברוך השם רבותיי הצדיקים. עם ישראל ניצולים. עם ישראל קדושים. אנחנו נראה כמה זקנים יקרים. רוח השם תניחם בגן עדן. אבל זה זקנים יקרים שהגיעה שעתם. אם זה בלי זה, לא יכול משכבותם. ישרים בליבותם, לא יכול משכבותם. רבותיי הצדיקים האהובים, תראו איזה שמירה יש בעם.
איזה הצלה יש בה. צריכים להשתדל, להישמע להנחיות. צריכים להשתדל לשטוף ידיים, ידיים נקיות. אבל לא צריכים לפחד, כי השם יתברך שומר עלינו רבותיי ברמה כזאת שאי אפשר לתאר. גם מישהו לחץ לך יד או שיט לך יד, בסדר גמור. היום יש אנשים אומרים שלום במרפקים, בברכיים, במצח, זה נגיחה חס ושלום. אבל מה, גם זה טוב, העיקר עושה שמחה לאנשים, יעשו כך. אבל גם אחד לחץ אחד לא קרה כלום. שום נזק לא יהיה. העיקר רבותיי הצדיקים, להרבות אהבת ישראל, לאהוב כל יהודי ויהודי. אתה חושב שמשהו שטוף ידיים מספיק גם. לא צריך להיכנס לפחדים, לא להיכנס לבעלות רבותיי. ולנצל את הימים היפים האלה. דעו לכם רבותיי, זה ימים יפים. רבותיי, אני אומר לכם בהבטחה, הם יעברו ואנשים יתגעגעו אליהם. אנשים יתגעגעו לימים האלה, שלא רצים אחרי כלום, שלא רודפים אחרי כלום. רבותיי, אנשים כבר חודש לא עובדים. וברוך השם, בשורה התחתונה, ברוך השם יש לאנשים מה לאכול. השם עושה חסדים, מי קצת ברוך שם מצב יותר ברבע, טיפה צפוף יותר. ברוך השם. גם כשאנשים עובדים כולם יודעים. לא תמיד יש הכל בערימות. יש ימים שיש יותר ברווח, יש מיתון. לא להיבהל מזה רבותיי. רק לחזק את הבית. לחזק את השמחה בבית. לשים שירי קודש בבית. או שירים חסידיים. או שירים מזרחיים. נקרא שירים קדושים. לא שירים עצובים. יש רצם איזה שיר מסכן, הוא עושה אותו יותר עצוב ממה שהיה מקודם. איזה אחד שמאוכזב, רצה להתחתן, עזבה אותו, לא עזב אותה. זה השירים האלה מלאים בכי וכאב. לא לשים את השירים האלה, זה שירים שמתאימים לחודש אב, לצום של חודש אב. צריך לשים שירים שמחים עכשיו. עכשיו פסח רבותיי. צריכים שירים מלאים שמחה, שירים קדושים. שירים, תשים כי יש שמירה שבת, תשים שירים של אבא הרב יורם, כמה שירים יפים. הדברים האלה רבותיי, שמחים את הנשמה. ולאחיו יאמר חזק, משיח צדקנו בדלת. אבל השם רוצה שאנחנו הקטנים, בני האדם, אנחנו נעשה את ההכנה. רבותיי הצדיקים לפעמים, בן אדם רב עם אשתו והוא התעצבן ומהעצבים שהוא חטף לכי לבית של ההורים שלך מי הלכה יש רק קשה לו, כואב לו בוכה למה אמרתי לה ככה אשתו אישה טובה, לא קשה לא עשויה מפלדה, אישה טובה ענוותנית אני מסכימה לחזור בשמחה, רק שיגיד לי, רק שיתקשר ירים טלפון, לא, אשתי היקרה, סליחה, בואי תחזירי הביתה. זה מינימום שבן אדם צריך לעשות. בלי כוונה עשינו קצת שטויות. פעם מזמן, לא אנחנו כאילו, אבות, אבל זה כאילו נקרא אנחנו, כי אנחנו צריכים להתחזק. ואז נחרב המקדש. אומר לנו השם, שובו אליי ואשובה אליכם. אומר השם, אני הכי נמצא איתכם בעולם, שובו אליי. אם האדם לא מרגיש את השם יתברך, לא כי השם לא נמצא איתו, חס ושלום, השם נמצא עם כל יהודי. אבל כשהאדם הוא נהיה כלי, ככל שיותר כלי רגיש, יותר מרגיש רבותיי את השם. שמעתי מאבא הרב יורם, בזה נסיים מאוחר, לא נעכב אתכם, אתם אנשים צדיקים בדרך, שומעים את השיעור בכל מקום ברוך השם. אבל ככה רק במילה אחת, שמעתי מאבא, הביא פעם של רבנו עובדיה. אחד גר באיזה מושב, הוא מגדל תפוחי אדמה, מגדל צנון. אז משהו קטן עובד בחקלאות. בלי עין הרע מבין בזה טוב, תן לו בישבש, חיז'ו, חייר, הכל מצוין. אבל חוץ מקצת בטטות ושומר, לא יודע כלום מהחיים שלו. אבל יש לו ילדים טובים ברוך השם. הוא כל החיים הלבש בגדים, מלאים בוץ, כן, העבודה וזה.
בשעה טובה יום אחד, היה צריך לחתן את הבן שלו. אמרה לו אשתו, אתה תקנה חליפה. פעם קודם ראיתי אותך עם חליפה בחתונה שלנו. מאז לא ראיתי אותך עם חליפה. קנה חליפה. הלך לאיזה חנות, קנה חליפה יפה. אומר למוכר, תביא לי משהו מתאים לי. מה המידה שלך? וואלה, אני לא יודע כלום. תשאל אותי בבטטות, אני אענה לך. באיגוד לא מבין כלום. אתה נראה לי, אתה לא הכי רזה. אתה נראה לי 68. טוב, 68 כמעט ראה החיים. יאללה, טוב. אתה לא יודע מכנסיים, 68, אתה לא יודע ג'קט, 72, כמיני החסד, משהו מכובד. תמדוד, הולך את הלבשה. אתה יודע מכנסיים. איך ששם רגל אחת, כמעט נבקרו המכנסיים האלה. לא נכנס. שם ג'קט, נתקע לו ביד ככה. הוא אומר למוכר, תגיד, אתה עובד עליי. בגלל שאני לא מבין בחליפות, אתה נותן לי חליפות של ילדים קטנים. למה? אני כבר 30 שנה בענף הזה, אני מבין בזה טוב. ברוך השם. אם אמרתי לך, זה המידה שלך, זה המידה שלך. תסתכל, הג'קט הזה לא נכנס. הוא אומר, אתה אין לך שכל. אתה באת עם מעיל דובון, ישר מהשדה. ואתה בא ללבוש את הג'קט הזה עם המעיל דובון. איך זה ייכנס לך? תוריד את המעיל הזה, תוריד את זה. תשאר עם חולצה. ואז תראה, זה יפה. מה עשה ככה? אתה באת עם מכנסי דגמח, כאלה עבות, מלאות כסף, כל הכיסים שלך ככה. אתה שמן מכסף, אין פורת יוסף. אבל המכנסיים האלה, מכנסיים אלגנט, זה בדיוק על המידה שלך. ואז הוא הבין. צריך לפעמים להוריד את המעיל כדי לקבל את המעיל החדש. רבותיי הצדיקים, כך אומר לנו השם. לפעמים צריכים להוריד את המידות הלא טובות, המלאות בוץ, כדי לקבל את המידות החדשות. להתגבר על הכעסים. לגרש כל כעס מהבית. לגרש כל מחלוקת. לדבר עם הילדים כל פעם בשמחה. נכון, הימים לא קלים רבותיי, מהבחינה של השעמום של הילדים. אבל אתה תעשה מה שאפשר להעסיק אותם במצווה. לאט לאט. ואתה תראה פתאום פלאות בעזרת השם. אמא, תעסיק את הבנות גם כן קצת לבשל. שידעו לבשל רבותיי, שידעו לבשל. פעם בא אצלי מישהו רבותיי, לפני כמה. אמר לי, אבל ישמע כבודו תן איזה ברכה, מה זה כאבי בטן? בירכנו אותו בעזרת השם יתברך, שהוא בריא. אז אמר לי, לא, זה ברוך השם לא משהו בעייתי, רק פשוט אתמול אכלתי שניצל שהוא לא מטוגן בגלל זה. שניצל לא מטוגן? איך אכלת? בשניצל חי. אמרתי, מה אני אעשה? אשתי לא יודעת לבשל. מתגן את השניצל איזה 20 שניות, זהו. כולו חי, כאבי בטן. אמרתי, אז תגיד לה. אמר לי, אני אגיד לה, הייתי פגע, כל דבר היא נפגעת. אני לא אומר לה, כלום, עדיף לאכול את זה ככה ולשתוק. אני אומר בלב, למה זה ככה? כי אמא שלה לא לימדה אותה. יש בנות צדיקות רבותיי, בגיל 16-17. יכולות לתקתק שבת שלמה בלי עין. אין פורת יוסף. למה? לומדות. זה הזמן ללמוד. מה צריכים שתוכניות בטלוויזיה ילמדו אותם חס ושלום? אמא תלמד. להכין פשטדה. יש אישה בת 60, עוד יודעת זאת פשטדה אפילו. למה? אמא שלה לא לימדה אותה, אז היא תלמד עכשיו. יש אישה עושה שניצל, שניצל טוב. בשר שיצא טוב בעזרת השם. אז זה רבותיי, ללמד את הילדות. חרוצות, הם יהיו חרוצות, הם ימצאו חיים ושכל טוב בעיני הבעלים שלהם. וזה השמחה של השם יתברך. רבותיי הצדיקים, אתם אנשים יקרים ואהובים. ברוך השם, עם ישראל כולם צדיקים, כולם בריאים. לא תיראו, לא תפחדו, לא תחששו. רבותיי הצדיקים, השם רוצה ככה, שבימים האלה אנשים יתפללו בבתים שלהם. לא להצטער מזה. אפילו לא לשנייה אחת, רק לשמוח. לדעת שהשם רוצה שנביא את הקדושה של התפילה לתוך הבית. ומי שיש לו ילדים קטנים שיהיו בריאים, שיתפלל איתם. שיראו מה זה תפילה. לאט לאט רבותיי הצדיקים. לא להסתכן, לא לעשות שום דבר שהוא בעייתי. ברוך השם, זה הרצון של השם.
זה הרצון של השם, לעשות את זה בשמחה רבותיי. השם יודע שאנחנו כולנו רוצים להתפלל במניינים גדולים, מאות אנשים בשמחה, כמו שרגילים כל יום בעזרת השם. אבל השם רוצה ככה, עכשיו זה התקופה ככה, זה מה שהשם רוצה. לא אנחנו, השם יתברך שמו לעד, הוא יודע את מה טוב לאדם. ואתם יודעים רבותיי, אבא עושה לילדים שלו את מה שהכי טוב להם. השם עושה בשבילנו מה שהכי טוב לנו. גם בשבת כל אחד. נקרא הפרשה מתוך החומש. זה הרצון של השם. מתוך הבית לקרוא ספר תורה בחומש. ברוך השם כולם שומעים, כולם שמחים, כולם צדיקים. השם שמח בכל יהודי ויהודי. מה שמסתדר לאנשים זה טוב. העיקר רבותיי הצדיקים שיהיה שלום, שיהיה שמחה, שיהיה ברכה. ולזכור שהשם אוהב אותנו, והשם חפץ בנו, והשם רוצה לשמח אותנו רבותיי. כמוכם ירבו בישראל 1000 אלפי פעמים, ורוב רבי רבבות, אמן כן יהי רצון.